למחרת חזר הנסיך הקטן. מוטב אילו באת בשעה שבאת אתמול, אמר השועל. אם תבוא בארבע אחרי הצהריים, למשל, תתחיל לשמוח כבר בשלוש. ככל שתקרב השעה, כן תגדל שמחתי. בארבע כבר אתרגש ואדאג, אגלה את מחיר העושר. אבל אם תבוא כל פעם בשעה אחרת, אף פעם לא ידע באיזה שעה להכין את ליבי. אנחנו זקוקים לטקסים. מה זה טקס? שאל הנסיך הקטן. גם זה משהו שהוזנח יותר מדי, אמר השועל. זה הדבר שמבדיל בין יום אחד מכל שאר הימים, בשעה אחת מכל שאר השעות. לצעדים שרודפים אחריי, למשל, יש איזה טקס. ביום חמישי הם רוקדים עם בנות הכפר. ואומנם יום חמישי הוא יום נפלא. אני מטייל ליד הכרם. אילו רקדו הצעדים כל פעם ביום אחר, היו כל הימים דומים זה לזה, ולא היו לי חופשות כלל. וככה אילף הנסיך הקטן את השועל. אבל שעת הפרידה קרבה. אוי, אמר השועל, אני אבכה. אתה האשם, אמר הנסיך הקטן. לא רציתי להרע לך, אבל ביקשת שאלף אותך. ודאי שביקשתי, אמר השועל. אבל עכשיו אתה תבכה, אמר הנסיך הקטן. ודאי שאבכה, אמר השועל. אז לא הרווחת מזה כלום. הרווחתי, אמר השועל, בגלל צבע החיטה. והוסיף ואמר, לך לראות שוב את השושנים, ותבין שהשושנה שלך אחת ויחידה בעולם. תחזור להיפרד ממני ואז אתן לך סוד במתנה. הלך הנסיך הקטן אל השושנים. אינכן דומות כלל השושנה שלי, אמר להן. אתן לא כלום, עדיין. איש לא ילף אתכן, ואתן לא ילפתן איש. אתן דומות לשועל שלי, שהיה קודם רק שועל כמו 100,000 שועלים אחרים. אבל אני הפכתי אותו לידידי, ועכשיו הוא אחד ויחיד בעולם. והשושנים נבוכו. אתן יפות, אבל ריקות, הוסיף ואמר להן. אי אפשר למות למענכם. גם השושנה שלי, כמובן, עובר אורח סתם יחשוב שהיא שושנה כמוכן. אבל היא לבדה חשובה יותר מכולכן יחד, מפני שהיא השושנה שהשקיתי, מפני שהיא השושנה שכיסיתי בקיבת זכוכית, מפני שהיא השושנה שהגנתי עליה בפרגוד, מפני שהיא השושנה שהרגתי את הזחלים שהיו עליה, חוץ משניים או שלושה בשביל הפרפרים, מפני שהיא השושנה שהקשבתי לקינות ולהתפארויות שלה, ואפילו לשתיקות שלה לפעמים, מפני שהיא השושנה שלי. הוא חזר אל השועל, שלום לך, אמר, שלום, אמר השועל, והנה הסוד שלי, הוא פשוט מאוד, רק בלב אפשר לראות היטב, מה שחשוב באמת, סמוי מן העין. מה שחשוב באמת, סמוי מן העין, שנה הנסיך הקטן, כדי לזכור. הזמן שבזבזת על השושנה שלך, הוא שהפך אותה לחשובה כל כך. הזמן שבזבזתי על השושנה שלי, אמר הנסיך הקטן כדי לזכור. בני האדם שכחו את האמת הזאת, אמר השועל. אבל לך אסור לשכוח אותה. אתה אחראי תמיד למה שהילפת. אתה אחראי לשושנה שלך. אני אחראי לשושנה שלי, שנה הנסיך הקטן, כדי לזכור.